חזרנו. כמה פעמים שאלתם את עצמכם את שאלת $1,000,000? מה צריך כדי לעשות כסף? תואר בכלכלה ובמנהל עסקים או אמביציה וחוש שחייבים להיוולד איתם? הכתבה של רותי שילוני. הילדים שלי בטוח יראו את זה בטלוויזיה. יש ילדים קטנים בבית שצריכים ללמוד, והם אומרים לפעמים, כשאומרים להם בוא, מה זה ה-80 ומשהו, אבא לא היה בבית ספר בכלל. בשיעור הזה ספק אם יצליחו באמת לפצח את סוד ההצלחה של הראל ויזל ופוקס. ספק אם יצליחו ללמד את הנוסחה, איך באמת הופכים לסיפור הצלחה. בעצם להיות יזמים זה להיות כמו סוג של גולש. זה לשבת בים, במים הקרים, ולחכות, עד שמגיע הגל הנכון. והגל הנכון בעצם לוקח אתכם לחוף הרבה יותר מהר מאשר כל דבר אחר. גם את סיפור ההצלחה של רמי לוי מנסים לפצח היום במיטב הפקולטאות למנהל עסקים. יש לי 20 חנויות כרגע, יש לי 1,200,000 דפיקות קופה בחודש, אני משרת כמעט 300,000 משפחות בחודש. האיש שהתחיל בחנות קטנה בשוק והיום הוא אימפריה של סופרמרקטים לא למד מעולם. לא מימון, לא סטטיסטיקה, לא מקרו, מיקרו, בוודאי לא משפט עסקי, חשבונאות, או את האלף בית של תורת השיווק. איך מסדרים מדפים. אני בכוונה שמתי את הקומפלקסים בכניסה של החנות, כי מי שקונה קומפלקס דרך כלל הוא קונה לילדים. אז הוא אומר, הנה עכשיו ריציתי את הילדים, קניתי להם משהו טוב. אז כבר הוא נכנס עם הרגשה טובה לחנות. אני הבאתי את זה מהשטח, מהניסיון, מכל מיני רעיונות, כל מיני מחשבות. כל מה שאני מיישם, לומדים את זה בשיווק, בטח. אלה כל החסרים של מדינות, סינגפור, תאילנד, פיליפינים, בולגריה, קרואטיה, רומניה, פנמה, פורטו ריקו, קזחסטן, רוסיה, קפריסין, גרמניה. הראל ויזל מעולם לא דמיין שיהיו לו כל כך הרבה חנויות וכל כך הרבה קניונים בעולם. מי שעבר 3 תיכונים, כי איך לומר לו בדיוק התאים למסגרת, ואלץ לשבור את השיניים עכשיו, במסעים ומתנים באנגלית. לפעמים אני נפגש היום עם הרבה אנשים בחו"ל, אז אני אומר להם באנגלית, sorry, לפני שמתחילים, sorry about my English, because when everybody was in school, I was in the beach. אז יש צחוק ונשבר הקרח, ואז אני מותר לי לטעות כבר באנגלית. זה הקיץ הבא. זה קיץ 2012, על זה עובדים כרגע. אז לפעמים אנשים באים ואומרים, בואו בסדר, קנינו חולצה, יפה, טוב וזה, חולמים על החולצה הזאת לפעמים 2 מראש. אנגלית אין לו, בטח גם לא תואר אקדמי, אבל בשיעור אחד הוא דווקא מצטיין. שיעור בתורת החלומות. את לא בדיוק מאמינה שיהיה לך 600 חנויות, אבל חלמתי, כן. אני חושב שמי שלא מסוגל לחלום, לא יכול להצליח. את האמת אני יכול להגיד, צריכים גם ביתים. צריכים לדעת, לבוא, אומץ, לעשות דברים, לפעמים מאוד מאוד אגרסיבי, אם אתה מאמין בהם. עצה ראשונה צריך לחלום, עצה שנייה גם אומץ לא יזיק. בזכות זה יש לו עכשיו אימפריה של חנויות, זיקיונות וחברות בת. אז החלטנו לקחת אותו למי שרק התחיל לחלום, לאוהד ואמילי. 2 צעירים שבחרו ללכת על תחושת בטן ולא על תארים אקדמיים. ופתחו לו מזמן בתל אביב. עסק ליבוא אופנה. אהלן, אני הראל. אוהד, נעים מאוד. אהלן, אני הראל. אהלן. זה השורום שלנו. אתה מייצר או מייבא? לא, עדיין לא מייצר, אנחנו נתחיל אולי לייצר בקרוב. כמה זה נקרא? 480. מה אתה רוצה להיות עוד 5 שנים? בודק לי את הייצור, 20% לייקרה. חמוד שלי, תקשיב לי טוב. מעבר לכל המפרט הטכני והתוכנית העסקית, ויזל מזהה בסוף את מה שחיפש. אין לו ספק עכשיו שהשניים יצליחו. רואים שיש לו ברק בעיניים, אבל אני אומר, הוא צריך קצת לקחת סיכונים.